צופים יקרים בסורווייבל גיימס בפרק 4 אם אני לא טועה, כן 4. עכשיו אנחנו נשחק שוב פעם בסיליום כי אני חורש על סיליום לא יודע למה. אוקיי, יאללה בוא נזוז חבר'ה. כן, יש לי חבר שלי הפעם לא משחק כי לא, אין מיינקראפט. לא להעליב, תכף יש לי. כן, ביום שלי. אז בפרקים הבאים אתה תצטרף. טוב, נו אז אוקיי, בוא נחכה. אין פה אף אחד. אני עולה חדש, רק שתדעו, תכף אני אצטרף בפרקים הבאים. כן. דרך אגב קוראים לי אלי גורן. מה אני אקח? רוג'ל. כי אני תמיד בוחר בלייז. יופי, חכם בלילה. אתה יודע מה זה רוג' בכלל? זה החרב שעושה קנוקבק. ואם לא בא לי אותה, אני לא אוהב כאלה. אתה לא יודע מה זה אפילו, לא בטח שאני יודע. מה זה? זה דוחף מהעולם, זה דוחף. אני לא אוהב כאלה. אני מקבל חרבים, אבל עפים מהעולם במשחק. כך כבר! אוי, היו שם דברים מלכים. כן, היה קשת, היית יכול לצלוף. לא, אבל אין לחצים. לא קשת. איירון. איירון! תגיד, יש לך בכלל מקלות חוץ מזה? לא. אז למה אתה צריך? אם אני אשיג. לא נראה לי בכלל שתשיג. למה? אתה לא אוהב אותי. כן, אני שונא אותך. ידעתי. אף אחד לא אוהב אותך. קח את הקסדה! אבל אני לא צריך אותה. יש לי קסדה. אופס. יאללה, תרצח אותם! אבל אין לי דברים. לא נורא, אז תרצח אותם עם גרזן כמו בפרק הקודם. יש חרב! כמו בפרק הקודם, תרצח אותם עם גרזן. מקלות! אני יכול לחשב את החרב. איך? איפה אתה רואה בכלל שולחן עבודה? שם. חרב דיימונד מחושפת! מה? מה? תיצור חרב איירון ותחשב את כל החרבות שלך. לא את כולם. אני יכול רק אחת. מסכן. איירון סור. שרפנס! יש לי חרב יותר טובה מדיימונד. יש! אבל יש לך חרב דיימונד מחושפת. על קנוקבק. שזה... אבל זה הכי טוב. כן, כי זה עוד מלא. רגע, זה זהב או שזה איירון? איירון. איירון הכי טוב. נכון, הלוואי שהיה לי דיימונד. אוקיי, חברים, אני צריך רק חליפה יותר טובה, כי יש לי חליפה כבר... בטח הבנתם את זה מההתחלה, אני סתם חופר. אולי תסתום לשנייה. לא יהיה. וגם זה. לקחו בטוח. איך ידעתי? מה, אתה טומטום זה התיבה התחלתית שכולם לוקחים. נכון. בכלל שחקת בשעת הזה אי פעם? כן. אוי. עם בני דודים שלי. אם אתה מת, אתה מעף. אמא. ברח! יש שם טים. אתה רציני? לכאן אתה בורח? למקום ההתחלתי? כן? אוקיי. הוא הסתבך. תרצח אותו! וואו! לרצוח עד הסוף! יש! לא! רצחו אותך! אוקיי, עושים עוד משחק. יאללה. אני שונא אותו. אם הם לא היו בתים, הייתי כבר מנצח. היה להם המון... עכשיו אני מחליט איזה סרבר. אתה יודע, יש לנו בוס שחייב להביא זה... מה? את זה. לא! לא! זה סיטאדל! אוקיי. אבל יש לו טינה את זה? אליאנס טאוור. אוקיי. ארוכה. לפחות מפה לא גרועה בחרת. אז אני ממש... לא. יש את כל הרובים חוץ מרובה אחד. עופר, יש לנו את כל הרובים. כמה זמן לא שיחקתי באליאנס טאוור? את רציני? כן? הייתי חורש על זה עם בני דודים שלי. אתה קוטס עם היד קאבלסטון? כן? מצחיק. בשביל מה? אתה בכל מקרה אתה יודע שזה הבלוק, זה יחזור. אני יודע.
יש פה... תעשה פרקור, אתה צריך לקפוץ על כל הצמר ואסור לגעת באדמה. אני תמיד עושה את זה. וואלה. שאתה... הורסטיימר. יש. אני לא מבין את הקטע, למה שינו את ההורסטיימר? קיבלו גרזן מאבן מסטן עם שפנס, 2 שיקולי היל, הורסטיימר, אני לא יודע. די לחפור כבר. אז יש אתה לי שתוק. כל הערבים חוץ ממנו. דווקא. זוז, רוץ. אתם שומעים את החפירה? זה החפירה של אח שלי. כן. לא, מה לא אתה זה. עושה? רוצחים אותך. לא נכון. היה חכה. אם לא שמת לב. אני יכול את מה אני צריך? אתה מת! לא נכון. אתה צודק. תהרוג אותו! יש! קיבלת חולצת אור שזה לא מועיל בכלל. יופי, כסף. מה כסף? אני קורא לזה כסף. XP. אני קורא לזה כסף. למה הבאתי אותך לכאן? יש! טוב, חרב ועץ וגרזן מסתן זה אותו הדבר. יסדר לי את התיק. שריון! רוצחים אותך! איזה מעצבן! ברח! יש לי עוד. וגם עכשיו זה עוד יותר... תשמע אותי, אתה חייב, אבל חייב, עוברים פה אנשים. אתה חייב, אבל חייב באמת לעשות עוד סרטון. למה? כי אתה מלך בזה. אוקיי. וואו, יפה. למה אתה לוקח סוס? למה לא? ברח! ברוך יאללה יופי. אוקיי. יש לך עוד חיים עכשיו. לא יודע למה. אוקיי. את האמת היא כי גרזן רק תדעו זה הרבה יותר טוב על סוסים. אבל הסוס שלי איטי. הוא זימן פרת פטריות, לא. אז מאיפה יגיע? ברח! שלו. יש! שמעתי. לא! טוב זה הכל היום חברים. נתראה בפרק הבא שנצלם אותו היום כי אני... שאו!